אנחנו צריכים פשוט לעשות כפשוטו, לקחת את כל התהליך צביעה ולעשות אותו על דם רגיל. וכן, את כל התהליך צביעה לעשות על דם חילזון, ולראות אם הדם של שור באותו תהליך צביעה צבע, אז הפרחה פרחה. ואם לא, אזי נתחזקה, איך אומר הרמב"ם, ואם עמדה ביופייה, אזי זה תחילת, זה ראייה הפוכה, זה ראייה הפוך לטובת התחילת. אז בזמנו, אדמו"ר מעלשינוב נתעורר לתחילת הזו, והוא השיג את המספר טלפון שלי, התקשר אליי יום אחד, זה היה בזמנו, על ידי זה נוצר בדיוק קשר של שאלות, הוא שלח, עניתי כמה דברים שהוא חזר בו בעקבות זה, דיונים יפים, דיונים מרתקים, אדם גדול מאוד. תוך כדי הדברים, הוא אמר לי, הוא אמר כמו בפשיטות כזו, שהתחילת הרגמון כקוצים, אין פה לדן צריך בו שש, אין פה על מה לדון, זה מופרך לחלוטין. ומצד שני, התחילת של הרזין היא ממש פלאית, כשהיא מסתדרת עם כל הראשונים, עם כל התנאים בצורה מאוד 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 נפלאה, מעוררת השתאות. מה שכן, מה שצריך לבחון זה רק את הדבר הזה. אז שאלתי אותו באיזה צורה צריכו לבחון את הדבר הזה, התייעצתי איתו, הוא אמר לי, אין צורך אפילו להביא כימאי, אין צורך להביא שום בעל חוכמות חיצוניות, כי הם רק יכולים להזיק לבחינה, הם לא מבינים שכל תורני. הוא אמר לי, תלך תעשה את זה באופן הכי פשוט. תלך אתה ועוד אברכים מירי שמיים ותעשה פשוט כל התהליך ותעשה. למעשה, מכיוון שצריך לזה כמה תנאים, לקח לי במשך 2 עד שהצלחתי לעשות את אותו דבר. בעזרת השם עשינו את הכל, והיה לי 2 מבחינות. מבחינה אחת של דם שור, ופשוט לא יצא, לא היה צביעה, הוא יצא שקוף. ומבחינה אחת של דם חילזון, והוא יצא תחילת גמור של תורה. מה שבעצם מפריך את כל הטענה כענן קלה וכרוח נושבת, שבעצם מה שיוצר זה שכל התהליך הזה של ההרתחה הזו, היא אומנם יכול להיות שהיא משחררת חלק מסוים מהדם של החילזון, של הספיה, של הדיונון, איך שיקראו לו, משחררת ממנו חלק מסוים שנאחז ביחד עם שאר הפריטים והופך להיות כחול סינתטי, אבל משום מה יש איזה הסבר כנראה כימי לעניין, למה דווקא בחלק הזה של אותו בעל חי עצמו, יש לו כנראה עוד איזה שהוא מרכיבים, שהם גורמים לפעולה הזו להשתחרר בצורה כזו וליצור את התגובה הזו. ולא בשאר מרכיבים. את החלק הזה, זה אני לא יכול לתת הסבר, מכיוון שאני לא כימאי, וגם הכימאים עצמם לא יכולים לתת הסבר בהינף יד. אני עצמי דיברתי עם כמה כימאים, הם שמעו את הניסיון, הם לא דחו את זה, הם אמרו שזה יכול להיות, תכן כזה דבר, שלהבין את זה הם צריכים ללמוד את זה. וכמו כל דבר, כל ניסיון שהם עצמם לא עשו אותו, אז הם לא מתייחסים אליו כדבר קיים, כדרכם. מבחינתם הם צריכים לעשות את זה במעבדות וזה. אם ירצה השם, שיהיה לנו את האפשרות, אז זה צריך להוזיל זהב מכיסנו ולשלם להם, לכמה כימאים, ללוות את העניין וללמוד את העניין, ואדרבה אולי ייתנו הסבר מדעי וזה על העניין.